מצא כאן בית בוזגלו, אחרי הטלטלות האלה שהוא עובר בשנים האחרונות. הגיע הזמן. כל אחד מתבגר בסוף, לא? בוזגלו מעלה את זה יפה, והכדור הזה ברשת! ואחת אחת, זה קורה בדקה ה-20 של המשחק. כדור גדול של בוזגלו, עוד מעט תראה מי האחרון שנגע בכדור הזה, אולי הראה. יכול להיות, אם נגע. אני חושב שנגע, ונסתכל. עוד מבט אחד. זה לא הראה. לא, זה לא הראה. פיוביץ' אבלה. יופי של כדור. איזה כדור חד ומדויק. צ'וצ'ליץ' לא מגיע. וגם שרנוב לא מגיע.